מועד שלג, חבר'ה. כן. זה כל כך אבל מעודן. תחשוב, הבדל קל של טמפרטורות ומי גשם שמרטיב אותך וניתח עליך, אתה פשוט, יש עליך פתיתים לבנים וקסומים. כל מה שמשתנה זה הטמפרטורה. מעלה או שתיים. מעלה או שתיים, זה הכל. אז בעצם כאן בברלין אני ממשיכה לעבוד די כרגיל. אבל מה שיפה כאן זה שהכל נמצא במרחק נגיעה כשנמצאים בעיר, וזה בעצם אומר שאני עובדת, ואז אני יכולה לרדת למטה ולהתעברר ולחזור ולהמשיך. ובסופי שבוע יש כאן בשכונה ובכלל ברחבי ברלין, בימי שבת שווקי איכרים שבהם אפשר לקנות ירקות טריים, וממש את כל המצרכים שצריכים כדי לבשל משהו טוב. ומה שאני אוהבת בשווקי איכרים האלה זה את המגוונות, את הצבעים, את הריחות, ואת הנינוחות שבה אנשים פשוט מטיילים להם, לוקחים את הזמן, ובוחרים להם את הסחורה המאוד מאוד טריה ואיכותית שבאה מכל מיני משקים. ואנשים שפשוט רוקחים את המיץ ג'ינג'ר שלהם, או את הדבש שלהם, או את הזיתים שלהם, או את הבגטים המעממים שלהם. אז זה פשוט מקסים, וזה גם מאפשר לי לבשל אוכל ביתי, ולשמור על התזונה שאני מאמינה בה, או כמו שאני אוהבת להזין את עצמי באוכל שהוא בריא, ושהוא מבוסס על הרבה ירקות ועל אוכל שהוא טבעי. הנאה צרופה, השווקי העיקרים הללו. ואני יודעת שגם בישראל יש כאלה. אני חושבת שזה ממש הזדמנות נפלאה לקנות ישירות מהיצרנים ולהעצים אותם ואת מה שהם עושים. ובימי ראשון יש כאן שווקי פשפשים, שזה המקום הכי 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 עליז ושמח ומלא מלא מלא בגוונים וריחות ובגדים ופשוט שפע אדיר. שאפשר לפשפש בתוכו ולמצוא אוצרות. לא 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 And that's why I love second-hand. Second-hand is the best. Because you can renew all the time, but not by destroying or reproducing. I can make big money for the capital. Yeah, I agree with you. But this is the best. I totally agree with you. לולו, במה תודה? אתה באמת רוצה לשמוע? זה כבד מדי. Heat us up. אנחנו יושבים בברלין, והאנרגיה פה היא מאוד רגועה, מאוד שלווה, משהו שיש בו סוג של נינוחות. שאפילו אתה נמצא בעיר גדולה ועדיין אתה לא דוגם אינטנסיביות. משהו בהתנהלות הוא מכבד את הזמן החופשי. האנשים פה מכבדים את הפרי טיים שלהם. הזמן הזה שבו הם עם עצמם, מפנים את עצמם, הם לא במרוץ. זה מאוד ניכר שהם פה מרוץ. בכל מקרה, איפה שאנחנו נמצאים, וגם בכל המקומות שהיינו בהם, זה כאילו מרגיש שהמקום הזה הוא פחות מושפע מהקפיטליזם, ויותר מכבד את החומר ומנהל איתו יחסי גומלין, כי יש פה הרבה דברים יפהפיים והרבה חדש, אבל לצד זה יש כאן הרבה מאוד כבוד לישן. אז זו הייתה המחשבה הראשונה שלי, והמחשבה הנוספת ככה, כשבאיתי מבעד לחלון, הייתה על כמה חשוב שעם ייקח את ההיסטוריה שלו כמצע ללמוד ממנו ולהתפתח ממנו, כדי ליצור עתיד שונה. ואני חושבת על זה בהקשר של העם הגרמני והיכולת שלו ללמוד ממה שהיה כאן בשואה. ואז ההשוואה המתבקשת היא כמה תהליכים של הירדמות או הידרדרות ערכית או תודעתית
יכולה ליצור מתחת לפני השטח מגמות מאוד הרסניות כמו שקורה בישראל, ועד כמה אני שמחה שזה צף, ועד כמה אני שמחה שאנשים לא מקבלים בשקט את, את כל התהליכים שבאים ובאלימות וברוטליות דורסים את הדמוקרטיה ואת מה שהיא מייצגת אליה. אנשים מבינים? כי משהו ישתנה, זה דרכנו, דרך האנשים. ועד כמה מעורבות ואכפתיות היא דבר חשוב כדי לשנות את העתיד וללמוד מהעבר. אז זה מחשבות כבדות, אבל זה מחשבות שממש רואות במחאה בישראל ובהתנגדות בישראל תנועה חיובית, מגמה חיובית, שתאפשר להגדיר מחדש את הזהות שלנו. מה באמת חשוב לנו? כתבתי על זה פוסט היום. מה שבאמת חשוב בעיניי זה להיות בני אדם, ודמוקרטיה מאוד מייצגת את הערכים האלה של כבוד הדדי, כבוד לאדם באשר הוא אדם, והחופש למימוש מועצם. אז אני חושבת שאנחנו מתחילים ליצור את ההיסטוריה שלנו עכשיו בעוד רמה כמדינה וכישראלים. זהו. אז זה מאוד מעניין להסתכל על ההיסטוריה כשהיא מתרחשת בשידור חי. לא פעם אמרתי שכשההיסטוריה קורית, חשוב שניקח בה חלק ולא נשב מהצד על הגדר ונתבונן עליה, אלא נהיה שותפים בעיצוב שלה. אני חושבת שקורה כאן תהליך שהוא מעורר תקווה. אני חושבת שבכלל כל הנסיעה הזו היא בסימן של תקווה ופרואקטיביות והנחכה של חדש, גם במה שאנחנו עושים. אז אלו המחשבות הכבדות שלי על כוס קפה חמה ביום סגרירי ומושלג. עד כאן לולו מברלין. חלק ממה שעשינו בברלין זה צילמנו מפגש מיוחד לתלמידי כל המודולים שלנו, ובו דיברתי על חוסן תודעתי בתקופה שבה אנחנו נמצאים. התגובות שלכם לתודעה שהבאתי ומה אתם עושים איתה והיישום בחיי היומיום פשוט המיסו לי את הלב ומרגשות אותי כל פעם מחדש. כרטיסים יש? אין מה לעשות, חבלי לידה של משהו חדש. אם יהיה לנו צורך לעצור כל חצי שעה, אז אני אסמן לך. בסדר גמור. המצגת מוקלטת? כן. אוקיי. ערב טוב, חברים יקרים. אם אתם רוצים להיות בחוסן ועצמאות, במצב שאינו מושפע מכל הבליל שמתקיים פה, אתם צריכים להיות, נכון מאוד, בשימת לב. בואו נבין מהי שימת לב בעוד רמה. שימת לב שלכם מאפשרת לכוונן את כל ההוויה האנושית שלכם כלפי הרצוי ולהתמקד בו כדי להפכו למצוי. כלומר, המיקוד הוא במה אתם רוצים להנחיח, במה אתם רוצים שיקרה. אנרגיה רגשית יכולה להיות אנרגיה מחלישה ויכולה להיות אנרגיה מחזקת. כשאתם מזדהים, שונאים, מפחדים, חוששים, אתם למעשה מתחילים להחליש את הנפש שלכם ולאפשר לה להיות מוטה או מנווטת. כשאתם מאמינים ויודעים, אתם מאפשרים לנפש שלכם מתוך אומץ ומתוך התפעמות של הלב לכוונן את הנפש שלכם, כלפי מה שתרצו, לשים אליו לב ולהעצים. תודה רבה רבה שהייתם איתי. נתראה במפגשים הבאים. בסדר גמור, מה שלומכן? בואי נתתם. מה העניינים? בסדר. מתרגשת כמוני? מה את מתכננת שם? עוד רגע מתחילים את מפגש הפתיחה של קורס הסמכת המטפלים שלנו. ואני פשוט כל כך מאושרת וכל כך שבעת רצון הולכת לפגוש אנשים מדהימים שהם הסגל הבכיר שלנו בחדרי החניכה והטיפול שמלווים את התלמידים ברשת, וזה פשוט קורס מדהים, ולהתחיל אותו ולהתניע אותו וכל העבודה שהייתה עליו זה תענוג צרוף. אז זה יהיה עוד מעט, ובמקביל לזה אנחנו כבר חושבים על קורס הסמכה נוסף ואיך אנחנו עושים את זה, כי הגיעו אליי כאלה כמויות של פניות שבכלל לא תיארתי לעצמי שזה מה שיהיה.
אז אנחנו חושבים על הסמכת מטפלים לתלמידים שלנו, לכל אלה לתלמידים שלנו שרוצים לפתוח קליניקות, או שיש להם קליניקות כאלה שסיימו מודול אחד ויש להם את הכלים ואת הגישה הטיפולית ואת המתודות שכבר התקבלו, ובעצם להביא להם את התוכנית הסמכה השלמה. אז נראה מה יוליד יום, אבל אני יכולה להבטיח לכל מי שפנה אליי, באמת מתחייבת, אנחנו בודקים את זה ומסתכלים איך לעשות את זה, ועדכונים ייצאו ממש בקרוב. ותודה לכם על כל מה שכתבתם לי, אתם לא מבינים כמה ריגשתם אותי בכל הפניות ובכל ההתעניינות והרצון וההתלהבות, ובעיקר הידיעה שלי שאתם קולטים ומעריכים את הכלים האלה, אין את הגישה, אין את הפרספקטיבה, אין את המתודה וגם את הכלים עצמם, ואת תיארתם לי שם את מה שקורה כשאתם משתמשים בהם, וזה עשה אותי פשוט ממושרת, אז תודה רבה ומבטיחה להתקן. ועכשיו אני נכנסת לזום ולקורס הסמכת מטפלים. ביי בינתיים. מטרות הקורס שלנו. הנושאים שבהם נעסוק בתוכנית ההסמכה הם בעצם ארבעה נושאים מרכזיים: האסטרטגיה, הבורא המודע, יצירת אסטרטגיה תהליכית וטיפולית. הנושא השני זו הפרספקטיבה, העצמת החוזקה והייחודיות שלנו כמטפלים המחזיקים מבט על ומאפשרים גישור מגבוה אל נמוך. הנושא הנוסף, טרנספורמציה, דגשים וכלים ליצירת טרנספורמציה הלכה למעשה, ואתיקה, היכרות עם עקרונות האתיקה הטיפולית וביסוס מצפן אתי אישי, הייתי אומרת הדרכות חיות. חיזוק היכולת לטפל בכאלו שלא לומדים את התוכנית להכשרת שליחים, ללוות אותם בהתאם למשנה הסדורה שמבליטה את הייחודיות והיתרונות שלנו ומעבירה אותם הלאה. אני אגיד שיש לנו מתודה. יש לנו מתודה, יש לנו גישה טיפולית, יש לנו כלים שמים כלי התבוננות ואבחון ופענוח, ועד כלים מאוד פרקטיים לטיפול בכל מיני רבדים וגישות, וכל המכלול, כל ארגז הכלים הזה בעצם מאפשר לסייע לרבים, ואנחנו יוצרים לגביו ממש, וזה נראה כמו היכל נתונים שבתוכו הכל מוגש לכם ברמה מאוד מסודרת, ומתוכה אתם בעצם יכולים להתעצם ועוד להעצים. כי תחשבו איזה מסע כל אחד ואחד מכם מסע כדי להיות חלק מהמערך הזה. אתם מייצגים את ההכשרה, את התודעה, את האנושיות כמו שאני רואה אותה במלוא תפארתה, את היכולת לקחת ערכים ולתווך אותם למי שאתם, עם הרבה מאוד ראיית האחר ואהבת האדם. ואני חושבת שזה המפתח לבטא את המצוינות הזו כחלק מהמערך הזה, ואז להדד אותו גם הלאה, כאלה שמאפשרים לאנשים להטמיע וליצור פרוסס ולתווך את הרעיונות למשהו שהוא בר יישום ומשמעותי בחיים שלהם. וזה מאוד בעלימה לתחילת הדרך שוב, כי בתחילת הדרך, ואני כבר, אני כן רואה כאן פרצופים שישבו איתי בחדרי החניכה והיו הנחנכים שלי. למדנו תוך כדי תנועה, תמללנו, ערכנו, שכתבנו, יצרנו, וכל הזמן ליוויתי את האנשים במקביל בחדר החניכה שלי כדי לאפשר להם למקסם את התהליכים ולהטמיע אותם. מבחינתי זה רגע מכונן. זה פשוט העונג שלי, והעונג שלי גם לשבת פה איתכם. ממש תודה לכם על כל מי שאתם, ותודה לכל מי שפה. נתראה במפגשים הבאים.